הפעם אני רוצה לדבר על נושא הבחירה החופשית. כבר דיברנו על הנושא הזה, והנושא הזה כפי שאמרנו הוא גדול, אבל כדי להבין נושא גדול צריך להבין את כל הפרטים שלו, כי כל נושא גדול מורכב מהמון תתי נושאים. ובעצם הפעם נדבר על היבט מסוים של הבחירה החופשית, וניתן כיוון למחשבה לבן אדם להתבונן על העניין הזה של הבחירה החופשית של האדם. והעניין הוא כדלקמן: בחירה חופשית פירושו שהאדם מרצונו החופשי בוחר לעשות, יש לאדם כמה אפשרויות, והאדם בוחר לעשות כך ולא אחרת. עכשיו, כמובן שבעצם לא אמרתי בזה שום דבר, כי החלפתי את המילה בחירה חופשית ברצון חופשי, אבל תכף נסביר פה את העניין. העניין הוא מאוד פשוט. אם האדם מוכרח לעשות את מה שהוא עושה, אם מישהו לדוגמה תופס את הבן אדם ומשקה אותו בעל כורחו במשהו, האם שייך לומר שאדם בחר את הדבר הזה? לא, האדם לא בחר. נניח שמישהו תופס את היד של הבן אדם ומוזיז אותה, האם האדם בחר להוזיז את היד? לא, הכריחו את האדם לעשות את הפעולה. זאת אומרת בעצם ש... ועוד דוגמה נוספת, נגיד שיש לאדם רק אפשרות אחת, האם אפשר לומר שהאדם בחר את האפשרות הזאת? לא, כי יש לו רק אפשרות אחת. זאת אומרת בעצם שכאשר אדם מוכרח לעשות דבר כלשהו, אנחנו לא נאמר שהאדם בחר את הדבר הזה, כי האדם היה מוכרח לעשות את הדבר הזה. זאת אומרת בעצם שהמהות של בחירה חופשית פירושו כאשר אתה לא מוכרח לעשות את הדבר הזה, כי אם אתה מוכרח לעשות את הדבר הזה, ממילא לא שייך לומר שבחרת אותו. ועכשיו בעצם מה שבן אדם צריך לנסות להתבונן על הבחירה החופשית של עצמו, וכל אחד, כל מה שהוא צריך לעשות, זה בסך הכל להסתכל על עצמו. לא צריך ללכת לפסיכולוגים, לא צריך לעשות מחקרים מדעיים, לא צריך לעשות פילוסופיות גדולות. בן אדם בסך הכל צריך להסתכל על תוך עצמו, ולקחת לדוגמה מקרה שבו הוא בוחר דבר מסוים. לדוגמה, כל אחד ואחד בוחר עכשיו לצפות בהרצאה הזאת. ובן אדם צריך לשאול את עצמו, האם אני בוחר כרגע לצפות בהרצאה הזאת? כן. ואני רק אחדד נקודה מאוד פשוטה: הבחירה היא רציפה. מה זאת אומרת הבחירה היא רציפה? זאת אומרת, זה שהתחלת לראות את ההרצאה, האם זה מכריח אותך להמשיך לראות את ההרצאה? לא. מסקנה, בכל רגע ורגע אתה בוחר לראות את ההרצאה. זאת אומרת, אתה כרגע רואה את ההרצאה לא כי התחלת לראות אותה, אתה כרגע רואה את ההרצאה בגלל שאתה כרגע בוחר לראות אותה, כי בכל רגע ורגע אתה יכול לבחור לא לראות אותה. ובעצם השאלה הנשאלת שבן אדם צריך לשאול את עצמו זה: למה אני כרגע בוחר לראות את ההרצאה? או למה כרגע אני בוחר את הבחירה שאותה אני עושה, ולצורך העניין כרגע זה הרצאה או כל דוגמה אחרת שבן אדם בוחר אותה? אבל אדם צריך לשאול את עצמו, יש פה רק אחת משתי אפשרויות: או שיש משהו שמכריח אותי לבחור כרגע לראות את ההרצאה הזאת, או ששום דבר כרגע לא מכריח אותי לבחור לראות את ההרצאה הזאת. עכשיו צריך להתרכז. אם לפני שנחקור האם משהו מכריח אותך כן או לא, בואו נתרכז בעניין אחר. אם משהו מכריח אותך לראות כרגע את ההרצאה, זה אומר שאתה לא בוחר כרגע לראות את ההרצאה. כי אם משהו מכריח אותך לראות את ההרצאה, אז אתה לא בוחר לראות את ההרצאה. זה צריך להיות סגורים על זה. אפשר עכשיו לשחק משחקי מילים, להגיד כן אני בוחר, או אני מרגיש שאני בוחר למרות שאני מוכרח, או לשנות בכלל את הגדרת הבחירה החופשית. אפשר להגיד אולי בחירה חופשית, גם כשאני מוכרח אני בוחר. דיינו, אם אני נגיד רוצה את מה שקורה, זה נקרא שאני בוחר. אבל זה כבר פלפולים, או זה כבר שינוי הגדרת הבחירה החופשית. אבל בהנחה שבחירה חופשית פירושו אתה לא מוכרח לעשות דבר, ויש לך כמה אפשרות ואתה בוחר דווקא אחת למרות שאתה לא מוכרח, בהנחה שזאת הגדרת הבחירה החופשית ולא אולי הגדרה אחרת כלשהי, כמו לדוגמה מה שאמרתי, שאתה יכול להגיד אם אני רוצה את זה, זה נקרא שאני בוחר את זה, שגם את צריך לשאול האם אתה מוכרח לרצות את הדבר הזה כן או לא, אבל זה כבר עניין אחר. בכל מקרה, מה שאנחנו מבינים זה שאם אתה מוכרח לעשות את הפעולה, אם אתה מוכרח לבחור כרגע לראות את ההרצאה, אז אתה בעצם לא בוחר לראות את ההרצאה. עכשיו, כל אחד ואחד רואה כרגע את ההרצאה כי הוא רוצה לראות את ההרצאה. למה כרגע אתה רואה את ההרצאה? כי כרגע אתה רוצה לראות את ההרצאה. באותו מידה שאתה כרגע רואה את ההרצאה כי אתה רוצה לראות אותה, באותו מידה בדיוק אתה יכול להגיד אני לא רוצה לראות וללכת או לעשות דבר אחר. ואדם כרגע בוחר לראות את ההרצאה, והשאלה היא פשוטה: האם אתה מוכרח
כרגע לבחור, לרצות, לראות את ההרצאה, כן או לא. כי אם כן, אז אתה לא בוחר. אם משהו מכריח אותך כרגע לרצות, לראות את ההרצאה, אז אתה לא בוחר לראות את ההרצאה. והשאלה, והצד השני הוא, זה, ועכשיו השאלה האחרת היא, זה אם שום דבר לא מכריח אותך כרגע לראות את ההרצאה, אז למה אתה רואה את ההרצאה? זאת אומרת, האם השאלה היא פשוטה, האם אתה מוכרח כרגע לראות את ההרצאה? אם כן, אז אתה לא בוחר, אז אל תגיד אני בוחר לראות את ההרצאה. אבל אם אתה לא מוכרח לראות את ההרצאה, אז למה אתה רואה את ההרצאה? עכשיו, כל אחד ואחד יגיד, כן, אני לא מוכרח לראות את ההרצאה, אבל אני בוחר לראות אותה כי מעניין אותי לשמוע מה תגיד. לדוגמה, עכשיו נשאל שאלה, האם הרצון שלך לשמוע מה שאני אגיד, האם הוא מכריח אותך? האם הוא מוכרח, קודם כל, האם הרצון הזה מכריח אותך לראות את ההרצאה? או שאתה יכול לבחור? אני בכל זאת רוצה לעשות אחרת. יש לי אמנם רצון לשמוע מה אליעד אומר, אבל אני רוצה אולי לעשות אחרת. לא בא לי עכשיו לשמוע מה שהוא אומר. אז האם הרצון הזה מכריח אותך לעשות את מה שאתה עושה? כי אם כן, אז אתה לא בוחר. ואם לא, אז למה בכל זאת אתה בוחר לראות את ההרצאה? עכשיו בן אדם יגיד, כן, כן, תראה, הרצון שלי לשמוע את מה שאתה אומר מכריח אותי לראות אותך עכשיו בהרצאה, אבל אני עדיין יכול לבחור אם אני רוצה את הרצון הזה, כן או לא. כי אני יכול לבחור שלא, שאני בוחר לרצות לשמוע אותך, והרצון הזה נכון שהוא מכריח אותי, אבל אני בוחר אותו. ועד השאלה הבאה היא, זה אוקיי, אז למה אתה בוחר לרצות לשמוע אותי? האם אתה מוכרח לבחור את הרצון הזה או לא? אם אתה לא מוכרח לבחור, אם אתה מוכרח לבחור את הרצון הזה, אז במילה, אתה מוכרח לבחור את הרצון לשמוע אותי, אתה מוכרח, במילה אתה מוכרח לשמוע אותי, במילה אתה לא בוחר אם לשמוע אותי או לא, כרגע. ומה שיגרום לך לא לשמוע אותי, זה רק אם יהיה רצון אחר שיכריח אותך לא לרצות לשמוע אותי, ופשוט לעשות דבר אחר. ואם אתה כן בוחר את הרצון שלך לשמוע אותי, השאלה היא זה למה? אז בן אדם אגיד, כן, כן, אני יכול לבחור אם לרצות לשמוע אותך כן או לא, ואני בכל זאת בוחר לרצות לשמוע אותך, כי יש לי רצון אחר כזה וכזה. ואז עוד פעם נשאל בדיוק את אותו שאלה, האם הרצון הוא, האם הוא מכריח אותך לעשות את זה? אם כן, אתה לא בוחר. ואם לא, אז למה אתה דווקא רוצה את הרצון הזה? בקיצור, מה שאני בא לומר, כשבן אדם עושה פעולה, בוחר בחירה, בן אדם צריך להתבונן ולנסות להבין, האם משהו מכריח אותי לעשות את הדבר הזה? האם משהו מכריח את הרצון שלי? האם הרצון שלי שאני רוצה אותו כרגע, שהאם כרגע שאני רוצה לשמוע, האם הרצון שלי כרגע להבין, האם הרצון שלי לבחור את הבחירה הזאת ולא אחרת, האם הרצון שלי לשבת, האם הרצון שלי להזיז את היד, האם הרצון הזה הוא מוכרח? האם אני מוכרח לרצות את הרצון הזה? אם כן, אז אני לא בוחר אותו. למרות שנדמה לי שאני בוחר אותו, ולמרות שאני מרגיש שאני בוחר אותו. אני לא מתווכח עם אף אחד שהוא מרגיש שהוא בוחר, ואני גם כן לא אומר לאף אחד שהוא לא בוחר. אני רק אומר, ותראה אגב, יש מצבים שאדם בוחר משהו למרות שהוא לא רוצה אותו, שגם בזה צריך להתבונן. בכל מקרה, העניין הוא פשוט, בינם צריך לנסות לגלות למה אני בוחר את הבחירות שלי. האם משהו מכריח אותי לבחור אותם? אם כן, אז אני לא בוחר אותם, למרות שאני מרגיש שאני בוחר. ואם לא, אז למה בכל, אם שום דבר לא מכריח אותי לבחור דווקא ככה ולא אחרת, זאת אומרת, אם אני יכול להגיד, אני למרות הכל, אני בכל זאת רוצה לעשות אחרת. אם כן, אז למה אני רוצה דווקא כך ולא אחרת? ועל ידי שבן אדם מתבונן בדבר הזה, על ידי זה הוא בסופו של דבר מבין טוב יותר את עניין הבחירה החופשית, כי כפי שאמרנו, עניין הבחירה החופשית הוא דבר גדול, ופשוט צריך להתבונן דבר דבר. פשוט בן אדם צריך לשאול את עצמו, מה הסיבה שבגללה אני כרגע רוצה את הרצון שלי, והאם הרצון הזה הוא מוכרח או הרצון הזה הוא אפשרי? האם אני יכול לבחור לרצות משהו אחר? כי אם לא, אז אני לא בוחר את הרצון שלי. ואם כן, אז למה אני בוחר דווקא את הרצון הזה ולא רצון אחר? ושיהיה לכולם, על ידי ההתבוננות הזאת, המשך יום של בחירה חופשית מלאה שגורמת לאדם להרגיש טוב תמיד. כי כאשר אתה בוחר את מה שאתה קורא לך, אז טוב לך, וכאשר אתה לא בוחר את מה שקורא לך, אז רע לך. וההתבוננות הזאת בסופו של דבר תביא את האדם להבין שהוא בוחר כל דבר ודבר, אבל כל אחד כבר צריך להתבונן בזה בעצמו. שיהיה לכולם המשך יום טוב באמת.